אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל וניקיטה. היום זה סרטון סופר מרגש, נראה לי חיכיתי לו כל כך הרבה זמן. כן, גם אני. האמת שזה משהו שאנחנו מסתירים מכם כבר הרבה זמן של חשיבה, של תכנונים. מתרגשת? כן, אז נגיד להם. אתם כבר רואים נראה לי. אז אנחנו עוברים דירה. אז אני וניקיטה סוף סוף עוברים לגור ביחד. אחרי 5 שנים של זוגיות ביחד, החלטנו שהגיע הזמן שנתקדם. כי עד עכשיו היינו במערכת יחסים רחוקה, הוא גר ממני 3 שעות נסיעה. זאת הפעם הראשונה שאני הולכת לגור עם מישהו שהוא בן זוג ולא חברה. רק עם משפחה גרת. לא, גרתי במעונות באוניברסיטה עם שתי חברות. ובצבא גרתי עם 12 בנות, חדר קטן. ועכשיו פעם ראשונה אני הולכת לגור עם בן זוג. פעם אחרונה בלי עינה רץ פוטפוטפו, איפה יש פה עץ לדפוק עליו? פעם ראשונה שלי שאני עובר לגור עם מיכל, עם חברה, ולא עם חבר. אז בערוץ ולוגים שלי אני הולכת להעלות לכם כל כך הרבה ולוגים שכבר התחלתי לצלם. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. לכו, תירשמו, תראו את כל המעבר דירה, איך אנחנו אורזים, מעצבים, זורקים זבל. וואי, מרגש מאוד. וגם לערוץ הראשי הזה אני הולכת להעלות לכם מלא סרטונים שקשורים למעבר דירה. תפעילו פעמון, תרשמו לערוצים שלנו, תנו לייק לסרטון, תכתבו לנו בתגובות למטה עם מי אתם גרים. אז אם אתם שומעים הד, זה בגלל שאנחנו כבר עכשיו בדירה החדשה שלנו. בידיין ריקה יחסית. כבר היום אנחנו מתחילים את כל הקניות, כמובן נצלם לזה ולוג. האמת שלא רציתי לעשות סתם סרטון כזה של אנחנו עוברים דירה. רציתי לעשות סרטון שיהיה בו תוכן, אז חשבתי שזה יכול להיות ממש מעניין אם נעשה אתגר שקוראים לו מי מכיר את מי יותר טוב. כי אם כבר עברנו לגור ביחד, אז בוא נראה שאנחנו באמת מכירים אחד את השני אחרי 5 שנים. ואם לא, אנחנו נצטרך להכיר עכשיו, כי עכשיו זה הזמן. כן, כי אם עכשיו מישהו דופק ברז, זהו, הלך עלינו. הכל חתום בחוזה, חבר'ה, אף אחד לא בורח משום מקום, לפחות שנה עכשיו אנחנו תקועים אחד עם השני. אם ניפרד, נהיה תקועים אחד עם השני. חס וחלילה. חמצה. אני כתבתי את השאלות, אבל זה לא אומר שאני יודעת את התשובות. לא רימיתי, בקיצור. עשיתי שאלות כלליות כאלה. לא, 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 חבר'ה. הסימן הזה זה לא היה, כאילו, אני בסדר, אוקיי. אחר כך אני חווה את המצלמה, אתה תראה מה זה. שאלה ראשונה. מה הכינוי של כל אחד בפלאפון? נראה לי שאני צודקת, כי ממש לאחרונה דיברנו על זה. כאילו, אמרתי לו, מה זה הכינוי שאתה קורא לי בפלאפון? תשנה את זה. 3, 4, ו... מה עשית? ניקיטוש ולב. וואו, היית מדויק, חשבתי שלא תדע שיש לב. אה, באמת? כן. ככה רשמת אותי? ממש ככה. וואלה, את פספסת את הלב, אבל יש לי לב בסוף. אה, אז מי ניצח? אתה. או, יופי. לאיזה ארץ כל אחד רוצה לטוס? אין לי מושג, אומייגאד, למה כתבתי את השאלה הזאת? וואי, אני לא יודעת. הייתי צריכה לרמות. אני יודעת! שיא הקל זה, וואו, אתה אמרת לי את זה 1,000 פעם. זה. קנדה. אוקיי, אצלי קוריאה. יופי! בסיבוב הזה שנינו צדקנו. מה המאכל השנוא על כל אחד? וואו. אוקיי, זה קל, אני יודעת מה אתה שונא. וואי, מה אצלך יכול להיות? הם כבר יודעים. הם כאילו צועקים לך את זה. אני שונאת! 3, 4, ו... פטריות. מרק. אני לא שונאת מרק. את כמעט לא אוכלת מרק. אני פחות אוהבת לאכול את זה, אבל אני לא שונאת. פטריות אני לא אוהב, באמת. חשבתי שתרשימי חמין. נכון! נקודה לי. לא, אני לא מוכן יותר. מתי הייתה הנשיקה הראשונה של כל אחד? זה אני לא בטוח יודעת, אני... נשיקה, רגע, נשיקה, נשיקה, כמו שצריך. כן, נשיקה. זה יכול להיות גם... זה לא חייב להיות... מה, גם בלחי כאילו? לא, אני שיקה בפה. אני סופר שנייה. אני באלם שאתה חושב. אני סופר, אני יודע מתי זה היה. אני יכול לרשום לא את הגיל? לא, אתה חייב לכתוב את הגיל. אתה רוצה להגיד אם מי הייתה הנשיקה הראשונה שלי? איתי, כן. אז למה אתה לא זוכר באיזה גיל? אני לא זוכר באיזה גיל בדיוק. 3, 4, ו... 20? אני רשמתי 15, צדקתי? כן, נראה לי, כן. אז 20 זה נכון. הייתי ממש קרובה ל-21. כן. כאילו ככה על הקסקס. עד נובמבר. נכון. עד אוקטובר, סליחה. אני מתבלבל כל הזמן. לא, שנייה.
אני לא מתבלבל בתאריך לידה שלך, כאילו לא בלידה שלך, אלא בין החודשים עצמם אני כל הזמן. אנחנו נחיה ונראה למה יש לי שאלה. לא, שתייה. טקו, מה התאריך לידה של כל אחד? וואי, אני רשמתי את זה. הוא מכן שכח? זה לא חבר אמיתי. מה לא חבר אמיתי? אני רשמתי ה-27 לרביעי 95. אני רשמתי 22 לעשירי 94. יפה! אוי, מזלזלת, זאת אליי, תני לי שנייה. זה לא קופץ לי ישר. טקו, מה הדבר שמעצבן כל אחד? טוב, זה היה די קל. טוב, אני ממש הולכת לנחש פה. שלא נקי. שלא נקי? כן. זה היה כאילו עלוב לצחק. אבל כאילו לא. רשמתי לזרוק אוכל. וואי, אני שונאת שהוא זורק אוכל. אני זורק רק מה שאני יודע שזה כבר יזרק, אבל בעוד שבוע. בכללי מאוד מעצבן אותי ועושה לי כזה צורם כשמישהו זורק אוכל, כשאני רואה חברים שלי לא מסיימים את הכריך שלהם, כשאני רואה בצבא את כל כמויות האוכל שזורקים, אני אומרת כאילו תביאו את זה לאומלסים. כמו שביקשת. מה החיה האהובה על כל אחד? 3-4 וכלב. יופי! אני אוהבת פילים, חשבתי שלא תזכור את זה. אתה אוהב כלבים? כן, בטח. יאה! מה הפחד הכי גדול של כל אחד? מה הפחד הכי גדול שלך? אני ארשום לך. 3-4 וחרקים. להישאר לבד? לא. כאילו לא להישאר לבד בקטע של עכשיו 5 דקות, אבל בכללים, לכל החיים. לא, זה לא הפחד הכי גדול שלי. מה הכי גדול שלך? פחד גבהים, אני אומרת את זה כל הזמן. חרקים זה מגיל, אני לא הייתי קורא לזה פחד. אבל חשבתי שאתה ממש כזה... שנינו טעינו. מה הסגנון מוזיקה האהוב על כל אחד? קיי-פופ! אני אוהבת קיי-פופ, אבל זה לא המוזיקה הכי אהובה עליי. הכי אהובה עליי זה רע. ונכון שגם עליך? תכלס כן. יאה! לא פעם דקו, זה מעצבן אותי כבר. אל תדאג, אני אנצח, מה נראה לך? אני לא דואג. כפרה, דבר ליד. מי הזמר או הזמרת הישראלים הכי אהובים על כל אחד? אני בלק אאוט. אני יודעת. מה, אני כל הזמן אומרת מי אני הכי אוהבת. לא, זה קל, כן. תודה. ונתן גושן. טוב, אני אוהב אותו. יאה, נקודה, ו... נועה קירל, שכחת היי. אני יודע שנועה צופה, הצופה שלי. אני מצטער שרשמתי את השם שלך לא נכון, נועה. פתאום נועה כזה... מי זה ניקיטה ומה הוא רוצה מהחיים שלי? סיפרתי לך שפגשתי אותה פעם אחת? כן. אני הייתי איתך. היית על הבמה באותו זמן. קיבלתי את הכפתור. מראית את הרסטות שלך. כן. מה כל אחד הכי אוהב לקנות לעצמו? ובגדים. רמן חריף. לא, ממש לא. מה, ממש כן? אני שונאת את זה. כל שנייה קונה רמן חריף אומרת לי אני שונאת לקנות רמן חריף. זה רק בשביל סרטונים, אני לא באמת אוהבת את זה. אבל אני כן אוהבת לקנות לעצמי אוכל. אני בכללי הכי אוהב לקנות... בגדים. לא, האמת שכל מיני מכשירים למחשב. אז שנינו טעינו. מה הדבר שכל אחד הכי אוהב בעצמו? מבחינת מראה. כל הזמן יורדת על עצמך, אני לא יודע מה, כאילו אם זה בצחוק או לא. אם אתה לא עונה בשלוש... רגע, אני רושם. זה כזה מטומטם ידיים. ידיים? מה? אני פשוט רשמתי את הדבר האחרון שכאילו ראיתי, פשוט... הרחצת אותי. ידיים! הוא חושב שאתה... מה, אבל רגע, שנייה, ידיים עוזרות לך לקחת דברים, את יכולה להתאפל. אתה עשית את הפדיחה שלך. שלך זה עיניים. עיניים, אני לא יודע עד כמה אני הכי אוהב בעצמי את העיניים. מה אתה הכי אוהב בעצמך? לא יודע, עכשיו אולי באמת את העיניים. אז מה, את הכי אוהבת בעצמך? את העיניים. מה השם של החבר הכי טוב של כל אחד? סרגי! צדקתי? כן, אלרו. נכון, יפה! מה התחביב הכי גדול של כל אחד? רגע, תן לי לחשוב. 5! 4! מה, רגע? 3! לא, שנייה, חכה, לשיר. אבל אם זה התחביב הכי גדול שלי, אני בספק. לשחק במה.
המחשיב, אומייגאד, איך שכחתי? מה זה? טיקטוק. זה ממש לא התחביב הכי גדול שלי. אני אוהבת לעשות טיקטוק, אבל אני הכי אוהבת לערוך ולצלם. אבל זה העבודה כבר. זה לא עבודה, זה עדיין תחביב. העבודה שלי זה התחביב שלי. מה המאכל הכי אהוב של כל אחד מאיתנו? ותפוח אדמה. סושי פיצה המבורגר. יפה. שלך תפוח אדמה? תכלס כן, אני אוהב תפוח אדמה בכל מצב. מה העבודה הראשונה של כל אחד הייתה? אוקיי, את הולכת להפסיד. עגלות בסופר. לא. ארומה. לא, אפילו עוד לפני. העבודה הראשונה שלי, אני הדבקתי פרסומות ברחובות. קפיטריה. יפה. וואי, זה היה בגיל 15? לא, בחטיבה. אוקיי, יש לי שאלה שוברת שוויון. מה הצבע האהוב על כל אחד מאיתנו? ירוק? לא. כתום? כן. יש! בדקתי! ניצחתי! מה הצבע האהוב עלייך? אדום, כחול, צהוב, סגול, ורוד גם, הכל חוץ מירוק. תכלס, היה לו מלא אפשרויות לנצח אותי. טוב, חברים, אני מכירה את ניקיטה הרבה יותר טוב מאשר הוא מכיר אותי. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. מזל טוב! אנחנו מקווים שיהיה לנו מעבר קל. אגב, זה היום השני שלנו בדירה. בזמן האחרון אנחנו שנינו מאוד עמוסים רק בגלל המעבר דירה. וזה מרגש, זה מעייף. זו עייפות טובה כזאת, אתה יודע. כן, נכון. זו עייפות שאתם רוצים שתהיה לכם. אל תשכחו להיכנס לערוץ ולוגים שלי ולראות את הוולוגים שיעלו מהמעבר דירה. שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש! ביי ביי!